לא מכירים טובה. אחר כך אומרים, למה הרע לא משה מביתי? איך לא זכרת? אתה מנובל אתה. גידל אותך, שמר עליך. למה אתה מלכלך עליו? כפוי טובה. אבל יש כאלה קרובים רבי יצחק. אתה תלם את החיים שלך. אתה תלם את הלב שלך, את הזמן שלך. את הנשמה שלך, את הגוף שלך, את הכל. ובזמן שאתה צריך אותם, קצת צריך אותם. הם האחרונים להיות שם בשבילך. אומר הקדוש ברוך הוא כלב, בדור האחרון כלב נאמן מבני אדם. לצערי הסטיקר הזה ברובו נכון, טוב חבר כלב מכלב חבר. כי כלב הוא כולו לב, אומרת התורה, נאמן לאדוניו, נאמן לבעליו. הוא שומר לך על הבית במלונה הקטנה, אתה זורק לו מדי פעם עצמות, איזה נאמן. אומרת הגמרא, ויש רגעים שטוב הכלב מן הבן אדם. למה? בן אדם אתה מאכיל אותו בצלחת שלך, מאכיל אותו, מביא לו אוכל. מביא לו אוכל בצלחת שלך, אתה מאכיל אותו, משקה אותו, הוא חי אצלך יום יומיים שלוש, אתה נותן לו לישון, עושה לו חגים, שבתות, עוזר לו, נותן לו מזונה. סובב לך את הגב, הולך מלכלך עליך. יורק לך בצלחת שאימנו אכל. וכלב, אומרת הגמרא, מה הכלב שמקבל את שאריות מזון האדם? הוא לא מקבל את האוכל השלם, הוא מקבל עצמות, הוא מקבל את הלכלוך, הוא מקבל שאריות וגומל חסד, הוא משיב טובה תחת טובה. כלב מקבל עצמות ושומר עליך, נאמן לך. בן אדם מקבל ממך סטייקים, פרגיות, שבתות, חגים, ובוגד בך. טוב הכלב מן הבן אדם, זה סוף הדורות. ועתידים ישראל להיות בדרגה פחותה מן הבהמה והחיה. חיות אדם. ועל זה אומרת התורה, כפויי טובה הם פרא אדם, שגרועים מן הבהמה, ואיבדו כבר את הדרגה של אדם. אני יושב אנשים בוכים, מה עשיתי בשבילו? מה לא נתתי לו? מה לא עזרתי לו? מה לא עזרתי לו? מה לא עשיתי לו? מה? אומרת התורה שאם אדם, שאדם נפטר ונשמתו יוצאת, נרכב גופו, כמו כל מה שנרכב בעולם. והריח הכי מסריח של הריקבון הוא של בן אדם. כי לצערי אין יותר מסריח מבני אדם. זה לא הבן אדם. זה הטבעים בבן אדם. זה מה שיש באדם. זה הגועל נפש שיוצא ממנו. יוצא ממנו גם אחרי המיטה שלו. לכן צדיקים אחרי שנפטרים לא נרכבים, שלמים נשארים. אין ריח מהם. למה? הם לא מסריחים. אל תשכח, אל תשכח. אל תשכח. הכרת התורה. כל התורה שלנו, כל התורה שלנו בנויה על הכרת התורה. איך קיבלתי את הכל ואני רחוק ממי שברא את זה? אם אני עושה חסד ומרחם על כולם, אם אני עושה חסד עם בני אדם, שלא היטיבו איתי אפילו פעם אחת, לא אעשה חסד עם מי שהיטיב איתי וברא בשבילי את כל העולם שלי. אברהם לא שכח את הקדוש ברוך הוא. ומי שלא שוכח ממי שאמר והיה עולם, לא שוכח הקדוש ברוך הוא ממנו.